העז לא הייתה אוכלת את זה. יואו, נראה לי שזאת הולכת להיות הארוחה הכי מגעילה בעולם. חבל שאין פה נציג מגינס. אתה שוב רואה כמעט מלאכים באמצע היום. זה כל כך רומנטי. הוא פשוט מאוהב. על מי אתה מדבר? אוגו ועדי. מהרגע הראשון קלטתי שיש קליק. איפה העיתון שקיבלנו היום? איפה כל העיתון? כלכלה, מוסף תרבות, החיים הטובים, ספורט, הכל. כל העיתון. זה כל העיתון. למה? כי אתה רואה תוכנית בישול במקום לעקוב אחרי כל תנועה במחנה. אני עקבתי, אבל פתאום המשוגע הזה החליט לערבב שמן עם סוכר ורוזמרין ומלח, ופתאום הוא... איתן, פוקוס, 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 פוקוס. יפה. נינה ויונתן, צריך לוודא שמפענחים את הכדור ואף אחד לא מפריע להם, זה מאוד חשוב. אסור שיהיו טעויות היום.